סנובם גודו, מרי. סנובם גודם שבי. את נראית לי מרוצה. כן, אני די מרוצה. את יודעת שבשנה האחרונה יותר מ-250 אלף משתמשים עשו שימוש באתרים של הסדנה. וואו. והאמת שאנחנו הגענו למאות אלפי ישראלים באמצעות כתבות שהתפרסמו והסתמכו על נתונים שהגיעו מהסדנה לידע ציבורי. מדהים. וגם את היית מאוד עסוקה בכנסת. נכון, אני ניסיתי לעצור חקיקה דרקונית שאנחנו נוכל להתאבע כולנו על בלוגרים פשוטים וארגונים כמו הסדנה ויקיפדיה על 100,000 שקל ללא צורך בהוכחת נזק אם שיתפנו אפילו קישור לתוכן שאולי מפר זכויות יוצרים. חקיקה הזויה שאם לא נהיה שם, היא פשוט תעבור. וזו הסיבה שאנחנו זקוקים לכם, לקהילה שתומכת בנו כל השנה, לעזור לנו ולאפשר לנו להמשיך לעשות את העבודה החשובה הזאת. אז בעצם למה צריך לתרום לסדנה כסף? אנחנו זקוקים לכסף כי למרות שיש מתנדבים והמתנדבים עושים עבודה נהדרת והאתרים שלנו מבוססים על העבודה של המתנדבים, עדיין הגמדים שמעבירים את הביטים ממקום למקום החליטו לשבות השנה ואנחנו עדיין צריכים לשלם על שרתים ועל מפגשי פיתוח ועל אקטונים, על תקשורת ועבודה בכנסת. מה עם קרנות פילנטרופיות? קרנות פילנטרופיות תומכות בפרויקטים, אבל הן לא תומכות בלב של העשייה שלנו, הן לא תומכות בעשייה היומיומית, בעבודה שאנחנו עושים כדי לפתוח את המידע, בפגישות עם הממשלה לשכנע אותה, לפרסם נתונים בצורה יותר טובה, בעבודה בכנסת. נכון, אז תתרמו בלינק למטה, תרומה חודשית, ואל תשכחו שהתרומה שלכם מוכרת למס, 35% מכל תרומה, תוחזר לכם דרך ההכרה במס. ואתם יכולים לבקש מאצ'ינג מהחברה שלכם, הרבה חברות הייטק גדולות עושות את זה. אז סנובם גודם. סנובם גודם, שתהיה שנה טובה. שנה טובה.